לסיום האירוע המרגש שלנו, אתם מוזמנים לצפות כעת במופע ססגוני של פירואט. זה השם של ההרכב, פירואט, המרכז המחול בירושלים. והם יציגו לנו במחול את הקבוצות האתניות המגוונות במדינה שלנו. כל זאת בניהולה האומנותי של טלי יפה ניב. And now you are invited to watch a colorful show of Pirouette, the representative group of the Jerusalem Dance Center, which will present to us the various ethnic groups in Israel, all under artistic direction of Tali Yafe Nid. Pirouette, בבקשה, תצאו לנו לדרך. הנה אנחנו פותחים בריקוד שנקרא ישראל שלי, ריקוד ישראלי שנולד לקראת חגיגות ה-70 למדינה. בבקשה, והשיר אתם מכירים עם ירדנה וליאור נרקיס.